כל החבר'ה הצעירים, שככה כולם מגויסים ורוצים לצאת לדרך. אז קודם כל אני רוצה להודות לכם, זה באמת הזדמנות, אני באמת נרגש להיות פה. אני זוכר את הגיל שלי שהייתי בגיל 18, זה היה לפני בערך 30 שנה. כן, 30 שנה. וזה באמת מרגש, זו ההזדמנות הכי, כאילו עכשיו אתם מתחילים לתרום לעם ישראל. יש כאלה שכבר עשו את זה לפני כן, אבל זה זמן מאוד מאוד מיוחד. תראו, זו שנה קשה לכולנו. במדינת ישראל היא לא הייתה במצב הזה כמעט מעולם. ואתם מתחילים את הצבא כבר במצב הזה. אתם יודעים שהערב החל המצור על ירושלים שנמשך 3 שבועות, ולאחריו חרב בית מקדשנו. אתם יודעים, ואתם מכירים את כל מנהגי האבלות, אבל תזכרו שעם ישראל הוא נס. גם לפני 2,000, 3,000 ו4,000 שנה, כולם רצו לכלותנו, הקדוש ברוך הוא הציל אותנו ברוך השם. עכשיו, שתדעו שאתם מתחילים את הצבא, אתם בעצם חלק הכי חשוב בעם ישראל. והמלחמה האחרונה שאנחנו נמצאים בה, אנחנו הבנו שהחיילים הכאילו פשוטים, אנחנו רוצים שתהיו קצינים, רוצים שתהיו מפקדים, אבל החיילים הפשוטים שהתחילו, הם אלו החיילים שהצילו את המצב. אני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם שירות משמעותי, ותשאפו להיות הכי טובים איפה שאתם. אם אתם צריכים עזרה מגבעת זאב, אנחנו כאן בעבורכם, וכל עזרה שתצטרכו אנחנו כאן. ואני יודע שעוד שנה וחצי, שנתיים, חלק פה יהיו קצינים, קצינות, מפקדים, ואתם הדבר הכי חשוב בעם ישראל היום. וההורים העיקריים, הם יוצאים עכשיו לדרך, וחלקכם לא ישנו בלילה, אנחנו יודעים את זה. אבל זה חלק מהיותנו עם ישראל. אני בטוח שתיתנו הרבה עוצמה והרבה כוח לילדים. ואני רוצה להביא לכם איזשהו כיוון של מחשבה ליום הראשון שאתם יוצאים. ואז תזכרו שלפני 2,000 שנה, כל היהודים של פעם רצו להיות בארץ ישראל, ורצו שיהיה להם צבא, ולא היה להם את זה אז. אנחנו ברוך השם היום פה, ויש לנו מדינה, ויש לנו צבא, ויש לנו אתכם, ואף אחד לא יכול על עם ישראל. ואני באמת רוצה לברך אתכם שתלכו לשלום ותחזרו לשלום, ושהחטופים יחזרו במהרה, ושעם ישראל ינצח בהקדם האפשרי בעזרת השם. תודה רבה לכולם. תודה רבה יוסף רזנות על הדברים החדשים. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לו על התמיכה שלו בקיום הכנס, ותודה גדולה לכל מי שעמל לטובת קיום הערב החשוב הזה. אני רוצה להזמין את הגברת אילנה דרור, סגנית ראש המועצה ומחזיקת תיק החינוך לשיחה.